אני סיפרתי פעם איזה אחד. עלה על מסעית, נסע בכביש, במרכז הארץ, שם איפה בני ברק. נסע, הייתה לו מסעית גבוהה, והיה שם, יש שם גשר, ובגשר כתוב כמה גובה. עכשיו הוא, המסעית שלו הייתה גבוהה, אמר, נראה לי אני עובר. אתה יודע, עשה מה שנקרא, אימר. איך שהוא בא, בום, נכנס בזה, בגשר, נתקע, נתקע לו המסעית. סרט של החיים, משטרות, אמבולנסים, חבש, נסים למשוך, לא מצליחים להזיז את המסעית. פקק של העולם. ירד איזה חייל, אמר, מה קורה פה? אמרו לו, המסעית תקועה. אז הוא רגע. כך הוציא את האלו שם איזה סכין. פינצ'ר את כל הגלגלים, אמר להם, זהו, תמשכו. משכו את המסעית יצאה. אמרו, לא חזית את זה. אמר להם, כשיש לחץ, תורידו אוויר. ככה זה בחיים.